טוב, ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו נעשה טמפלט יחסית פשוט של נתפס בפייסבוק ועובר מכל יום התראה בוואטסאפ על הליד. ככה אפשר לסגור אותו. פערים מראים שזה כמעט מצליח להמיר פי 4 יותר טוב. רק שתדעו כמה שווה לעשות את זה. זה הטמפלט שנשתמש בו. אנחנו נעלה לכם את הטמפלט, את הפרומפט, את הכל לקבוצה, יכול פשוט להעתיק ולהדביק. נכנס לביד, יש לי את זה בו בטוח. דבר ראשון, אנחנו נעשה את הסטאפ. נבחר פה האפליקציות, פייסבוק, ליד אפס. איבנט, ניו ליד, אנחנו נקשר אותו בניו ליד החדש שהגיע. פה אנחנו נקרא את החשבון, את האד אקאונט שלנו, וקונקטן. אחרי זה נחבר את החשבון, את הדף שאנחנו רוצים שממנו, כשאותו אנחנו פרסמים, נכון? ושנבור לסטרימליין, ואז נחפש פה טריגר, נעשה רפרש ריזולט, נקבל פה טריגר שהכנתי מבעוד מועד, ככה שיהיה לנו יותר קל לעבוד. נעשה continue, ונעשה find a new trigger, נחפש, נעשה טריגר חדש, זה הטריגר שלנו, זה הליד החדש, זה רקורד, לא טריגר, זה הליד החדש שקיבלנו. רואים, יש פה את כל הפרטים של הליד, יש פה את השם, מספר טלפון, אימייל, את חברה, תפקיד שלו, כל הדברים שאנחנו עושים על הליד. שהוא ממלא במסמך. עכשיו נעשה continue, ועברנו לבלוק השני, בלוק וואטסאפ, נביגיישן, הוא שולח הודעה בוואטסאפ. דבר ראשון אנחנו נבחר פה, וואטסאפ נביגיישן, כבר בחרתי, ואנחנו נעשה send a message, כדי שישלח לנו הודעה כשזה קורה, ונלך לחשבון וואטסאפ שלנו, ואני חיברתי לך לחשבון וואטסאפ שלי, יש לי כמה מספרים שמיועדים לעסק, נעשה continue, ועכשיו יש פה פורמט, של איך נראה ההודעה. פורמט היא בסדר, new lead alert, שם של הליד, interested in your service, מעוניין בשירות שלך, ואז נקבל את האימייל, את מספר טלפון שלו, מקור הליד, וכו'. אז אנחנו בוחרים את ה-new lead, נכון? שם, מספר טלפון, שם כבר מופיע, מספר טלפון, אנחנו רוצים לעשות את ה... נכון, נתנעת לפה ונגדיר. בואו נתח שנאפשר לנו לטים, כדי שיהיה לנו את כל הליד החדש. continue, נעשה פה. זה נותן לי את ליד מספר 1, זה סתם בשביל הדוגמה, כן? רוצים לרוץ רקורד 2. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים, אנחנו רואים שאנחנו עושים את הניים, עושים את השם של הליד במקום שאמור להיות השם. זה ממש מראה את ההודעה, איך קיבלנו אותה בפייסבוק. אנחנו שמים פה את המייל, נכון? זה המייל. אנחנו שמים בפון נאמבר את המספר טלפון שלו, בואו נשים את זה גם אחרת, אבל זה מבלבל אותם. הטלפון של הליד, למה לא מופיע? הנה, פון נאמבר. זה ויצורס. פרום זאפיר, אני יודע שאני שם את השם, ואינפוס זו לינק, אני שם את השם של החברה, זה שיהיה לנו יותר קל. קמפני ניים, זה החברה שלנו, סטרימליין, אני אשים את זה פה, זה ליסט שכאילו אני אשים להסתיר אותו. נעשה קונקטינג, ונעשה לו 3 steps, הולך, הופה, קיבלתי הודעה, בואו ניכנס עכשיו לוואטסאפ הזה ונראה את ההודעה שהגיעה מהליד, עבר לוואטסאפ, מתחבר לו. וכמו שרואים קיבלנו פה הודעה מזאפייר, מה שתתקלנו, פרטים של הליד, וככה אנחנו ישר נקבל לנצרד ויכולים לחזור אליו, ולסגור אותו ישר. תודה רבה שהקשבתם. אם יש לכם דגשים, שיפור, תוכן שאתם רוצים, שלחו לנו, אנחנו בשמחה נכין לכם.